השבוע בסדר חברתי. ההתנגדות למתקפה באיראן הולכת ומתארגנת. בזכות זה שיתחו בכמה חודשים, הולכים להביא אליהם איזושהי מלחמה שאנחנו לא יכולים להעריך אותה מהיות הצעות שלה. הפניית תקציבי תרבות לפריפריה, אך לא לערבים. אנחנו מבקשים להקצות תקציבים מתאימים לאוכלוסייה הערבית. מה מביא חייל מילואים נאמן לסרב להתייצב לשירות? יאללה! כל הכבוד! ארגוני זכויות בעלי החיים וארגונים דתיים חוברים יחד לציין את ראש השנה לבעלי החיים. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בעוד בתי המלון בתל אביב משריינים חדרים עבור הכתבים הזרים הצפויים לנחות פה במידה ותפרוץ מלחמה, מתנגדי המלחמה מאחדים שורות. בשבוע שעבר נפגשו ארגונים ופעילים במטרה לגבש תוכנית התנגדות משותפת לתקיפה באיראן. והשאלה היא מה המטרה שלנו? תשובה אחת יכולה להיות לעצור במלחמה, והתשובה השנייה יכולה להראות מה הדבר הצודק והנכון לעשות המוסרי, לעשות במי הם הכוחות הצודקים והמוסרי. אני חושב שלעצור את המלחמה זה יותר חשוב בשלב הזה. בזכות זה שיתחו בכמה חודשים, הולכים להביא אליהם איזושהי מלחמה שאנחנו לא יכולים להעריך בכלל מהיות הצעות שלה. בשבועות האחרונים קיימו הפעילות והפעילים הפגנות נגד המתקפה באיראן במקומות שונים בארץ. בקריה מול בית שר הביטחון בתל אביב, בחיפה ובירושלים. לצד המחאה המאורגנת תצאות גם הפגנות ביוזמה פרטית של אזרחים מודאגים. כך לדוגמה, התקמה בשבת האחרונה הפגנה בכיכר פריז בירושלים שארגנה אלי פלט, אזרחית מודאגת, שנמאס לה לשבת בבית ולפחד. התקלפיות לטהרן, לא למזרח תיכון מגורן. התקיפה הזאת לא משרתת שום דבר מאשר את התאווה להרפתקות צבאיות של בנימין נתניהו ואהוד ברק. אני מאוד מקווה שאנחנו נוכל לעמוד מול ההיסטוריה שתשפוט את כולנו ולהגיד הידיים שלנו לא שפכו את הדם הזה. מדי ערב מתקיימות הפגנות נגד תקיפה באיראן. כל הפרטים בפייסבוק. לאחרונה פרסם משרד התרבות והספורט תקנה חדשה שנועדה לאפשר למוסדות תרבות בפריפריה ליהנות מתקציבים נוספים. תקנה נועדה ליצור העדפה מתקנת ביחס למוסדות התרבות במרכז הארץ. בברור שעשה מרכז מוסאווה לזכויות האזרחים הערבים בישראל, תנאי הסף של התקנה משאירים בחוץ את מוסדות התרבות הערבים. הקריטריונים האלה, כפי שבאו בתקנה, בעצם מלכתחילה הם יוצאים את כל מוסדות התרבות הערביים מכלל האפשרות להגיש בקשות בהתאם לתקנה. לכאורה, משרד התרבות והספורט התקין בעבר תקנה, מספר 73, שנועדה להקצות תמיכה ייחודית למוסדות התרבות הערביים. אך בפועל רק 3% מכלל תקציב התרבות במדינה מופנה לחברה הערבית, המהווה כ-20% מכלל הציבור בישראל. כבר בשנת 2008 קבע מבקר המדינה שמוסדות התרבות הערביים סובלים מחוסר תקצוב. אנחנו כבר נמצאים בהליך של עתירה בפני בית משפט גבוה לצדק נגד משרד התרבות והשרה לימור לבנת, שאנחנו מפנים שם על כל תהליך השיטתיות באפליה נגד החברה הערבית, ואנחנו מבקשים להקצות תקציבים מתאימים לאוכלוסייה הערבית. במשרד התרבות והספורט סירבו להתראיין ולהגיב לטענות. אפשר לדעת למה אתם לא רוצים להתראיין? מהמשרד נשלחה תגובה בכתב המפרטת אילו תקציבים ניתנים למוסדות תרבות ערביים, אך ללא התייחסות לעניין האפליה. לנושא אחר, תופעת הסרבנות שהפכה בעשור האחרון לאחת הדרכים להבעת שעת נפש של האזרחים כלפי מקבלי ההחלטות, מאתגרת את המשטר שמנסה למזער את התופעה. מה מביא חייל מילואים ששירת בשטחים הכבושים לאורך שנים לצאת במופגן ולסרב להתייצב לשירות? על יניב מזור, סרבן מילואים, בכתבה המרכזית. כשרוב הציבור הישראלי רואה בצבא כהכרח ואף קורא לשתף את האוכלוסייה החרדית בנטל, מחליט רב סמל במילואים יניב מזור לסרב לצו המילואים. החלטתי הפעם לכתוב מכתב סירוב, הצהרה סירוב שאותה העברתי למפקדים שלי. בתגובה לזה במילואים האחרונים הכריחו אותי להתייצב, התייצבתי ונשפטתי בהתחלה ל-15 יום מאסר על תנאי. ובהמשך ל-20 יום מאסר בפועל. יניב, בן 31, מורה דרך במקצועו, קיבל את ההחלטה לסרב לאחר שהחל במעורבות חברתית. במהלך 5 שנים האחרונות אני נמצא יותר ויותר מעורב מתוך בחירה אישית במה שקורה בשטחים. וככל שאני יודע יותר ויותר על המציאות בשטחים ועל מה שצהל עושה שם, אז יותר קשה לי להסכים איתה. אז מין תהליך פנימי כזה שהלך והתגבש בתוכי, ואתה יכול לומר שזה השיא שלו. אני גם לאחרונה עברתי לירושלים,
והתחלתי גם לעסוק באקטיביזם. כלומר, אני מגיע להפגנות, אני מגיע עם קבוצה שנקראת האיוש לדרום הר חברון. יניב! כל הכבוד! יניב! כל הכבוד! לאות הזדהות עם יניב, התאגדו פעילים חברתיים כאן מול קלי 6, על מנת לתמוך בהחלטתו של יניב ולהעביר לו את המסר שהוא לא לבד. מאוד כיף שבאתם ורואים אתכם, וזה מרגיש כיף ומרגיש סולידריות. בין המבקרים והתומכים היו גם כאלה שסרבו בעבר לשרת בצבא. אני סרבתי לשרת ב-2001, כשאריאל שרון לא היה שר ביטחון אלא ראש ממשלה, ושלחנו לו וללימור לבנת, שהייתה שרת החינוך, מכתב שבו אנחנו מודיעים שאנחנו נסרב לשרת בצבא של כתרים וסגרים וחיסולים ממוקדים ומחסומים והפצצות וטבח באזרחים, שנסרב לשרת בצבא של כיבוש. האינטרס שלנו הוא שכל אדם שיכול יתגייס לצבא ויהיה צורך, אם יהיה צורך, להגן על מדינת ישראל, שהוא יהיה איתנו. היום מה אנחנו עושים? אנחנו מרחיקים את כל האנשים האלה בגלל הדיכוי המתמשך בשטחים שאנשים לא מוכנים לקחת חלק בו. בקרב מתנגדי הכיבוש נשמעים גם קולות אחרים, אשר לא רואים באקט הסרבנות כלי לגיטימי לשינוי פוליטי, ולכן קוראים לפעול לסיום הכיבוש בדרכים אחרות. צעירים וגם מבוגרים שיש להם מצפון צריכים להילחם לסיום הכיבוש בדרך של שכנוע, בדרך של הפגנות, בדרך של פנייה למקבלי החלטות, בדרך של פנייה לקהילה הבינלאומית. לפעמים אפילו לבוא לשירות צבאי, לשרת שם ולשכנע את החברים, זו גם דרך. יניב לא היה סרבן הראשון, וקריאות להימנעות ממלחמות יש ברירה נשמעים כבר משנת 1967. ולמרות שעברו 45 שנה מאז, האוזן הישראלית מסרבת כל פעם מחדש להקשיב להם. כולם מכירים את ט"ו בשבט, ראש השנה לאילנות, אבל על א' באלול, ראש השנה לבעלי החיים, ספק אם שמעתם. בשבת א' באלול חברו יחדיו ארגוני זכויות בעלי חיים עם ארגונים דתיים, ואחו בירושלים סדר לבעלי החיים לאור הרעיון המשנאי. זכר לראש השנה למעשר בהמה, שזה בעצם מעין ראש השנה לבעלי החיים, שבהם אנחנו שמים דגש על היחס לבעלי החיים, ועל ההתייחסות אליהם בצורה אנושית, אומנית, ולא כמו שהיום בתעשייה הם הורגים חיות בצורה חזרית ותייחסים אליהם בצורה שאפשר לנהוג אחרת. לכבוד ראש השנה לחיות, אנו קוראים לתרום או להתנדב לאחד הארגונים הדואגים לרווחת החיות, או לכל הפחות תנו ליטוף אוהב לכלבכם הנאמן. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה בשבוע הבא.